שמעתי מחברה על חוג הבית של הידברות. הלכתי על זה, וזכינו מאז להמון שפע. אני לא אשכח איך הרבנית וחוג הבית של הידברות שינו את מסלול חיי. מבית עצוב, הפכנו לבית מלא שמחה, אור וילדים. בזכות חוג הבית של הידברות, אחרי הרבה שנים של ציפייה, זכינו להכניס אותו בבריתו של אברהם אבינו. גיסתי הייתה חולה בזכות אנשים שהתפללו עבורה. בחוג הבית של הידברות היא זכתה לרפואה שלמה. זה באמת להרגיש, להתרגש ולחוות חיבור אמיתי וקרבת השם. זו הדלקת נרות, זה ביחד, זו תפילה, ואת תזכי להרים את החלה. להרים את החלה ולהוריד אלייך הבית השפע וברכה. כי חלה זה ברכה, וברכה זה הכל. הזמינו גם אתם עכשיו חוג בית ללא עלות, ואחד מרבני ורבניות הידברות יגיע אליכם לסלון לערב רוחני מרגש, ובעזרת השם תראו גם אתם ניסים וישועות.